באים למי טיפול, ספא בוטיק לטיפולי מים וחבילות ספא בקיבוץ גונן שבגליל העליון. טיפול במים הוא מנוחה מושלמת לגוף ולנפש. המים נושאים את משקל הגוף והמטפלים מקדישים תשומת לב ומטפלים בכם מכף רגל ועד ראש. במי טיפול חשבנו על כל הפרטים שיוצרים חוויה שלמה, מרפסת עץ עם גינה פורחת, ספא פרטי שעומד לרשותכם בלבד, ללא אנשים נוספים. בריכה קטנה וייחודית לטיפולי מים. אנחנו מדברים על מי טיפול, באמת מרכז מים מאוד איכותי ומושקע בקיבוץ גונן. זה בהחלט בשביל הכיף, אבל מי שסובל מבעיות גב, משלל בעיות, יכולות לקבל מענה בתוך המים. כן. והרוגע הוא מושלם. מושלם. תוך דקות תתנתקו מחיי היום-יום ותתמסרו לטיפול מקצועי ומדהים, חוויה מעולם אחר. אתם מוזמנים להתקשר, להזמין וליהנות מחוויה טיפולית שעוד לא הכרתם.